בעולם של היום, שכולם עסוקים ולאף אחד אין סבלנות לקרוא מסרים טקסטואליים, נהיה יותר ויותר קשה לתפוס את תשומת הלב של הלקוח שלנו. אתם צריכים פתרון חדש ובולט כדי להסביר ללקוח שלכם את המסר שלכם בצורה מרתקת, בלתי נשכחת, יעילה וחסכונית. כאן אנחנו נכנסים לתמונה. אנחנו נשלב את כל הדברים האלה למוצר אחד. סרטון אנימציה שיווקי מנצח. בהתחלה אנחנו לומדים ומבינים את העסק שלך, את הדרך שבה אתה עובד ומה אתה מנסה להגיד לעולם. לאחר מכן נהפוך את הרעיון שלך לסרטון אנימציה מקצועי שמסביר את המוצר שלך בעזרת איורים יצירתיים שהלקוחות יתחברו ויואבו. התוצאה הסופית תהיה כזו שתהיה גאה להשוויץ, כי הסרטון יכניס לך מקסימום כסף במינימום זמן. הזמינו עכשיו ותקבלו כתיבת טקסט שיווקי לסרטון מתנה. השאירו פרטים ממש מתחת לסרטון, ונציג ייצור איתכם קשר כבר היום.